שלום שוב, אנחנו באתר שלב, וההדרכה היום תעסוק בעמוד השאלות שלי. בעצם מורה יוצר שיוצר שאלה, אנחנו מרכזים לו את כל השאלות שהוא יצר במסך הזה, שניתן להגיע אליו מהבר העליון. המסך הזה בעצם מחולק לשני טאבים, שאלות שפורסמו וטיוטות. כל השאלות שאותו מורה פרסם מופיעות בטבלה הזו, ויש סרגל סינון עליון, שבעצם מאפשר לו לחפש ספציפית את מה שהוא מעוניין לראות. אז ניתן לחפש רק לפי שאלות בסטטוס דיון, ניתן גם וגם, או רק שאלות בסטטוס דירוג. שימו לב שיש פה ערכים שמשתנים בהתאם לסטטוס השאלה. אני יכולה לחפש נושא ספציפי, למשל רק שאלות שעוסקות בנושא של סטטיסטיקה. רואים כל השאלות שיש להן סטטיסטיקה מופיעות לי כאן. או מיומנויות ספציפיות, אוקיי, או גם וגם. אוקיי. אני אנקס סינון כדי שזה לא יגביל אותי. אני יכולה לחפש לפי רמת קושי כל השאלות שפורסמו למתחילים. ולפי רמת דירוג, כשאני מזכירה שזה ייתן לי אך ורק תוצאות של שאלות שדורגו, ושהן בהכרח בסטטוס של שאלות לדירוג. אז אנחנו נעשה מ3 ומעלה, יש לי שאלה אחת כזו שדורגה. ננקה את הסינון. או שאלות של באישור מומחה, שבעצם אדמין נתן להם את האסמכתה שהן שאלות באישור מומחה, אבל כרגע אין לי אף שאלה כזו, אז זה לא משנה, זה לא ייתן לי פלט של תוצאות. אז בעצם מה שאני רואה בפלט התוצאות, זה את השאלות לפי מועד העלייה שלהן לאוויר. כשאני לוחצת על שורה של שאלה, אני אגיע בעצם לעמוד הצפייה בשאלה. וכשאני אלחץ על אייקון העריכה, שימו לב שזה יכול להיות רק עבור שאלות בדיון, שאלות בדירוג לא יופיע לידן אייקון עריכה, אני אוכיח לכם את זה. אוקיי, הנה, אז אני חוזרת לשאלות בדיון. כשאני אלחץ על אייקון העריכה, אני בעצם מפנה למסך העריכה של השאלה. ואז אני אוכל לשנות אותה איך שאני רוצה. אני רוצה לשנות את הנושא למשל, ואני רוצה להוסיף עוד מיומנות, ואני אשמור אותה. הייתה פתוחה לדיון, אני אשאיר אותה פתוחה לדיון. אוקיי, ולחיצה על אייקון פח זבל בעצם תשאל אותי אם אני רוצה למחוק את השאלה. אני כרגע לא רוצה למחוק אותה, אז אני אעשה לא, או אסגור עם ה-X. טאב טיוטות בעצם יציג לי את כל השאלות שלי שהן במצב של טיוטה. שוב, לחיצה על השאלה תפנה אותי למסך תצוגה מקדימה של השאלה, השאלה הזו למעשה עוד לא התפרסמה. ולחיצה על עריכה, תפנה אותי לעריכה של אותה טיוטה. אייקון פח זבל, על פי אותו כנ"ל, בעצם יבצע מחיקה, אבל הוא ישאל אותי לפני כן האם אני בטוחה. עד כאן מסך השאלות שלי. להתראות.